איזה גועל נפש הגענו. לאיזה גועל הגענו. לאיזה תת רמה הגענו. לאיזה שפל המדרגה הגענו. לפעמים אנשים אומרים לי, מה, אין לו על מה לדבר? דבר על דברים שמחים, דיברנו, שיעור שנקרא שמחה. דבר על דברים נחמדים, דיברנו, להיות נחמד לבני אדם. דבר על דברים עם תקווה, דיברנו, אם נפל תקום. חסר מתוך 1,300 ומשהו שיעורים ביוטיוב, עשרות ומאות שיעורים על עשה טוב. אבל קודם כל תסור מרע. קודם כל סור מרע ואז תעשה טוב. מה שווה שאתה עושה טוב ואתה עדיין עושה רע? מה שווה שאתה בא ונותן לי עכשיו מנה אחרי שבדקה לפני זה לכלכת עליי ומנעת ממני עוד 1,000 מנות לחיים העתידיים שלי? אז עשית לי טוב, אבל את הרע שלי לא מנעת ממני, אתה עשית לי רע. אז כן, יש אנשים נאורים, אנשים, סליחה על מה שאני אומר, אבל או לא מבינים, או בורים, או פשוט דוחים, שלא רוצים ללמוד קודם כל סור מרע. ולצערי בדור שלנו, בזמן שלנו, מנו אהובי, מעט עושים טוב, הרבה עושים רע. ואתה יודע מה אומר הקודש קודשים, שאני לומד את הספרים שלו מקומרנה, ואני מאוהב במה שהוא כותב? הוא אומר, אתה יודע למה יש מעט טוב? כי יש הרבה רע. הוא אומר, רק אם היו שרים מהרע, אוטומטית, גם בלי שתרצה לעשות, כבר יהיה טוב. אני בא אליך מיום, אני עברתי ימים קשים בחיים שלי, עברתי עם אנשים, סרטים וסיפורים, עברתי, אני מודה, עברתי. אבל יום כזה, סיטואציה כזו, רוע כזה, אצל מנו בשיעור האחרון בראש העין לפני הקורונה, דיברנו על שמח בשמחת חברך, שבזה תראה את שמחתך. כמה, לאן עוד נגיע? לאיזה שפל? לפני שבועיים ישבו מולי גבר ואישה. התחננתי אליהם לשלום בית. התחננתי. צריך לעשות הכל שיש שלום בית. יש מצבים, ודיברנו על זה עמנו לפני כמה ימים, יש מצבים שאפילו הקדוש ברוך הוא נשבר לו הבית ואין מה לעשות. אסור, לא צריך. להימנע מזה, הגירושים זה המפלט והדבר האחרון שצריך להגיע אליו. צריך לעשות הכל כדי לשמור על הבית, במיוחד שיש שם ילדים. אבל יש רגעים שאין כבר ברירה, אי אפשר יותר. הילדים בבית סובלים מעצם קיומם של אבא ואמא בבית אחת, תחת קורת גג אחת בחיים. ואני יושב ומנסה ומשתדל ומתחנן. אני רואה בחור באמת ככה טוב, באמת נשמה טהורה טובה, באמת. והיא עומדת על שאלה, אני רוצה גירושים. בדרך כלל מי שרוצה גירושים בבני הזוג זה הגבר מאישה, לרוב. או כי אין ברירה, אחד מהשתיים בגדו. אז אין ברירה, אין מה לעשות כמעט ככה. היא לא מוכלת לו, אפשר להבין אותה. גבר שבוגד, סליחה על הביטוי, יש לי הרבה התבטאויות שאני רוצה להתבטאות עליו, אני פשוט נמנע. אבל גבר בוגד זה גבר שבסוף שלא יהיה מופתע אם יקבל את זה בתוך הבית שלו, אצל הילדים שלו. כי אם אתה רוצה לראות ויש לך לתאווה יבקש נרדף, אתה רוצה כל כך אם להיות לך תאווה, התאווה רק אותך, אז אתה כל כך רוצה להיפרד על התאווה שלך, קודם כל תיפרד, אחרי זה תביא את התאווה. לא צריך להביא את התאווה עדיין שיש לך אישה, יש שם ילדים, קצת כבוד, לא חסר בושה. שלא נדבר על אישה שבוגדת. שלא נדבר על אשת איש. שלא נדבר על מה שהולך היום בחוץ. אתם לא יודעים, אתם אולי יודעים, אתם יודעים מה אני שומע? איזה דברים אני שומע? אני פשוט רוצה שאנחנו לא רק נשמע, ואני רוצה שנשמע ונלמד, הרי מה זה התורה? פעם מישהו אמר לי, מה, תראה את התורה, תראה איזה דברים כתוב ברבנו. הדברים הכי גואליים שיש בתורה שלך.
אמרתי לו, אתה צודק, צדיק. הדברים הכי גואלים כתוב בתורה שלי. שספק אם ככה אתה מדבר שהיא גם שלך. לא, לא, אומר רבנו, אני אחד שרואה ספר תורה מנשק. אמרתי לו, קושקוש, גם אני. רק אמרתי לו, אני יודע למה הגואל כתוב בתורה. אתה יודע למה? אומר לי, לא תסביר. אמרתי, כדי שאת הגואל שכתוב בתורה, תלמד לא לעשות. אם הקדוש ברוך הוא הביא גואל בתורה, וכתב בתורה על הגואל נפש, אתה מדבר שכתוב בספר הקדוש, זה כדי שהספר הקדוש יעשה אותך לא כזה תמה ומגיל אל הקדוש. זכיתי שהיה בשיעורים שלי עד לפני כמה חודשים, עד הקורונה, בא בשיעורים, פעם שראיתי אותו עם ציציות בחוץ, מתלהב, נשק. יושב מול גבר ואישה שהיא אומרת לך, אני רוצה גט. אני רוצה גט. לא רוצה איתו יותר. למה הוא עשה לך? מה שהוא עשה לה אני אשמור לעצמי. הוא אומר, הרב, לא עשיתי לה אף פעם שום דבר. אני אוהב אותה, אישה טובה, אני אוהב אותה, כיף לי איתה. אני מת עליי, לאחרונה 4-5 חודשים, לא מתפקדת, לא אישה. אז אני מתלונן, אני אומר לה, שמי, אני בא, אני עובד כמו חמור, אני בא הביתה. אני קצת, אין יחס, קרירות. קרה עלייך. כלום, לא מחכה לי, לא מצפה לי. אין כלום, שבת עם מבוסית, כל הזמן בטלפון, אין אישה. שהוא אמר לי את זה, איך אומרים בשפה שלנו, ירד לי הסימון, ואני הצעתי לו מה שהצעתי לו, כמובן בהתר רבותיי, ויעצתי לו מה שיעצתי לו, והיא יצאה משם ואמרה, נו מה, לא הבנת שהמצב פה הוא בלתי הפיך? אמרתי לה, כנראה שהוא בלתי הפיך. אני אם לא עושה שלום, אני לא מחפש מלחמה. ועדיין, אצלי למדתי בחיים, כמה שתעשה טוב ויותר טוב, תקבל, תעשה ותקבל. ועל הטוב שעשית, תקבל יותר רע. אז בואי, הרמתי ידיים, תעשו מה שאתם יודעים ומבינים. ברויכה והצלויכה. הוא מספר לי שיצא משם, הגיעו הביתה, היא אומרת לו, למה הבאת אותי? מה, לא הבנת? הסברתי לך שלא יעזור, אלוהים ירד מהשמיים ולא יעזור לך, לא, לא. ואז הוא אמר לה איזה מילה שכנראה הדליקה אותה. הוא אומר, די לך, אישה שמתנהגת כמו שמתנהגת, זה אישה שבוגדת. זה הדליק אותה. והיא בשיא הרשעות שלה הרימה עליו פוסט. הביאה לעצמה מכות בידיים, צילמה אותם ועשתה פוסט בפייסבוק ובאינסטגרם שבעלי מכה אותי ושנים שתקתי. הוא שבר לי את העצמות וזה סימנים שהם כבר ישנים. אם הייתם רואים איך זה נראה שזה אתרי. ואז היא אמרה שגם הקטנה שלי מתלוננת שיעורים עליה יד. ואני דיבר איתו לפני כמה זמן בטלפון, אומר רבנו, לא היה ולא נברא, נשבע לך פעם אחת, היא כבר הרביצה לי, בקטה אותי, אז דחפתי אותה לקיר, כאילו, תעזוב אותי. ברחתי מהבית. אומר, והילדה הקטנה בסך הכל פעם אחת נגעה בפן של אמא שלה, ונכנסה למקלחת, נבהלתי. אז אמרתי לה, נו, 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 ביד, עשיתי לה מכה, זהו, זה מה שהיה, רבנו, אני נשבע, מוכן מכונת אמת, מוכן ללכת להישבע, מוכן ללכת לכל מקום, נשבע לך, לא היה ולא נברא, היא גומרת אותי. אמרתי לו, תעשית מה שאמרתי לך, אומר, אני, כן, אני עושה מה שאמרת לי. היום אנחנו יום שלישי, יום ראשון, מתברר שהוא צפה אתמול בשיעור שלי באשקלון על לשון הרע. מתברר שהשיעור הזה יצא לא למעט אנשים בעם שלנו. אבל יום לפני, ביום ראשון, הוא יושב עם חוקר פרטי שהוא שם עליה. והתמונות שהוא ראה פירקו לו את הלב. בתוך רכב, בחניונים, בהערות. בתוך רכב, בחניונים. עם בחור שקטן מנה 3 שנים, שעובד איתה באותה עבודה. הוא ראה שיעור באשקלון שנקרא לשון הרע, למה מתים ילדים. הבאתי הוכחות, כמו כל השיעורים שלי. כל פעם שהוא שאומרים, איפה הוא מביא את זה, הקיצוני הזה, הפנאט הזה.
העיקר שאומרים לאבא שלו בניתוח, אם אתה רוצה שאבא יחיה צריך להוריד לו רגל, אז הוא מסכים. מה, זה לא פנאט? אני אוריד לך רגל? אז זה לא פנאט, כי הרופא אמר. ושבא אומר הרופא הגדול, רופא הרופאים, הקדוש ברוך הוא, מביא לך מהתורה למה קוראים הדברים, אז זה נקרא פנאט, אה? איזה סמרטוטים. מתים על השקר, שונאים את האמת. אוהבים את המר, שונאים את המתוק. כי המר מתוק להם עד שהופך מר להם. והוא צפה אתמול בשיעור. המדהים שקיבלתי עליו מאות תגובות. הלשון הרע באשקלון. והוא היום אמר לי, אם אנחנו לא ניפגש, אני שם קץ לחיים שלי. והיום התקשר אליי בן דוד שלו, שהוא ואני גדלנו ביחד. ואמר לי, הרב רונן, מתחנן אליך, תרים לו טלפון. הבן אדם עומד על צוק. הבן אדם עומד על צוק בחוף הים בגבעת אולגה. הבן אדם הלך לחוף הים בגבעת אולגה, עומד על צוק. אני התחננתי אליו. בוא ניפגש. בוא, אני במרכז הארץ, בוא ניפגש באמצע. בוא חיים שלי, בבקשה, אני אתן לך את הלב שלי. בוא אני אוכיח לך משהו, בוא אני אדבר איתך, בוא כפרה עליך. ונפגשנו בכפר סבא. הייתי כבר פה באזור, אבל אמרתי לו, בוא, תהיה פייר, חצי חצי דרך. אתה חצי, אני חצי. בוא. אחרי שכנעת אותו הגיע. אומר לי הרב, אתה יודע מילא, אתה רוצחת אותי, אבל את גם יורשת ממני. הרצחת וגם ירשת. מילא עשית לי רע, רצחת אותי. מילא פגעת לי בשם, מילא פגעת לי בנשמה שלי. פגעת לי בחיים שלי. הרסת לי את הקן המשפחה שלי. אבל גם נחלחת עליי. גם שפכת אותי.